סיימתי. מה אני צריכה עכשיו לאכול? של הקוטג' יש 25 גרם חלבון. הספיק לי בין 2 ל3 פחיות אורז, זה יהיה אחלה ארוחה. סבבה. חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך, חג של אור, חג של דרור, מי זה לא ישמח? על כל קיר נר מזהיר, על מגדל בגג, שיונה חנוכה, אין כמוהו חג. חנוכה, חנוכה, חג חביב מרנין. לא ככה, עושים ככה. שם תעבדי. שם תעבדי. כמו איזה ילדה בת 3 עם נחום טקו. כנסי מהדלת. מעולה. מעולה? עכשיו אני רוצה את אותו דבר בלמעלה, עוד שוט אחד כאילו? אוי ואבוי ביס.